נעשה ניסיון. השיר הבא של גיאוגרפיה, צריך ריכוז. כל אחד גם שיקח מרווח כי זה סוכר. אז ככה. זה הולך ככה? כן. יד ימין למעלה? יד ימין? לא חובה, אפשר גם לשמאל. עדיף ימין שלא... ואז עושים ככה. תודה רבה, אני אדי קוטלר, תודה! אז יש לי חופים שהוא מקליט לטי עוד מהיטראים זה הטריו אחי ומזכיר על הכיזי שורם גבריאל עדיין גרגל נכנע בזה אל תשאלתי למה זה שאני זורק את המילים הנקצבים אתם אומרים שאני לא מהעולם הזה לא נגברת עד שהרמקול המסיבה לא נגברת עד שהרמקול המסיבה לא נגברת עד שהרמקול המסיבה לא נגברת עד שהרמקול נופל שלום וברוכים הבאים לחודש הגענו לבקר את מדינת ישראל תתחיל תדאגו להתחיל להשתולל המסיבה לא נגמרת עד שהרמקול נופל שלום וברוכים הבאים לחודש הגענו לבקר את מדינת ישראל תתחיל תדאגו להתחיל להשתולל המסיבה לא נגמרת עד שהרמקול נופל Give